חטא, לשון הרע בכתב. על חטא לשון הרע אפשר לעבור, הן בדיבור והן בכתיבה. מידע מבזה ודברי גנאי, במכתבים אישיים, ספרים, עיתונים, קרוזים ומודעות קיר, גם הם לשון הרע. שרה יקרה, מאז שנסעת, מתנהגת לה חברתנו יותר גרוע מאשר בעבר. חנה ורחל נכשלו במבחנים רבים. קשה להאשים אותן, מכיוון שהמורות לא הכינו את הכיתה כראוי. אל תשכחי לכתוב את המתחדש אצלכם, בעברו השני של האוקיינוס, שלך בנאמנות רבקה. לפני משלוח מכתב, בדוק אותו מלשון הרע. שיהיה לזכות שמירה והצלה של כל חיילי צבא הגנה לישראל וכוחות הביטחון.